היי בנות, ותודה שחזרתן לעוד סרטון. היום זה הולך להיות סרטון עם החברות הכי טובות שלי, ליה ואדל. אז היום אנחנו הולכות לעשות לכם סרטון על אקססורי וסלפי, דברים כאלה. אז בלי יותר מדי חפירות, בואו נתחיל. צריך ל-DIY זה מספריים, דבק סטיק, קרטון, הדפסים של שפם, לב ושפתיים ושיפודים. אז זהו, זה היה כל הסרטון. אנחנו ממש מקוות שאהבתן. אם אהבתן אל תשכחו לעשות לייק ולהירשם לערוץ כאן למטה. אם נמאס לכם שאני עושה כבר סרטונים רק על DIY, אתם יכולות לרשום לי בתגובות ואני אעשה לכם סרטונים אחרים שהם לא על DIY. אז זהו, ביי ווש. אבל אנחנו צריכות לערוך את זה בלי צריכה ללכת, אז אין לנו זמן, ביי בואו. You just love me the same.